קבוצה של קצינים וחיילי מילואים דורשת מצה"ל להפסיק להזמין נציגים של שוברים שתיקה להופעות בצבא. מתברר שיש הופעות כאלה. על כך כתבנו לענייני צבא אלירן טל. Suddenly, he's shooting this in thin air with people. With cars. And this was crazy. 70 קצינים וחיילי מילואים החליטו לצאת למאבק פומבי נגד ארגון שוברים שתיקה. בצעד חריג פונים הקצינים בעצומה לראש הממשלה נתניהו, ובה דרישה לעצור כל שיתוף פעולה עם הארגון ולמנוע ממנו לקבל מימון ממדינות זרות או מארגונים מעוררי מחלוקת. קצנו בשקרים ובעלילות הדם של שוברים שתיקה, קצנו באיך שמציגים אותנו בעולם, כאילו כל חייל ומפקד בצה"ל הוא פושע מלחמה. אני מסתובב בחו"ל, אני פושע מלחמה. אני קצין בצה"ל, מ"פ בצה"ל, אני פושע מלחמה. הערב אנחנו חושפים שארגון שוברים שתיקה פועל לא רק בהרצאות וסיורים לאזרחים מהארץ ומחול, אלא גם בתוך בסיסי צה"ל. בין היתר הרצו נציגי הארגון לפני מג"דים וכתבים של העיתון הצבאי במחנה. אתם מגיעים להרצות מדי פעם בפני חיילים? כן, יצא לנו. איך אתם מתקבלים שם? האמת היא שכל פעם שיצא לי להרצות בפני חיילים, הם היו מאוד מאוד קשובים לעניין, כן? רובם, כמו רוב אזרחי מדינת ישראל, פשוט לא מכירים את המציאות שם, כן? לא יודעים מה זה מעצר דמה, לא יודעים מה זה מיפוי, לא יודעים מה זה אלמנת קש, כן? לא יודעים מה צריך מאיתנו, מהחיילים, יום-יום, בשביל לנהל את הסיפור הזה פה. ארגון שוברים שתיקה אוסף עדויות ממאות חיילים שלחמו בשטחים. העדויות האלה מוצגות כאמור גם בהרצאות שנותנים נציגיו בארצות הברית ובאירופה. המדיניות של צה"ל אינה מונעת ממפקדים להזמין את ראשי הארגון להרצות גם לפני חיילים. הקצינים אומרים דבר פשוט, אנחנו לא מוכנים לתת יד לארגון הזה שאנחנו טוענים שהוא מעליל עלילות דם גרסת 2015. לא לתת לו יד במקומות כמו בה"ד 1, קצינים של צה"ל, במשך חודשים של צה"ל. לא לתת יד במקום לארגון הזה, במה לארגון הזה, במכינות דם צבאי, בבתי ספר. בינתיים בשוברים שתיקה ממשיכים בפעילות. גם השבוע הם יגיעו עם קבוצת ישראלים לסיור שטח בחברון נגד מדיניות צה"ל. הקצינים מבטיחים מנגד, העצומה הזאת היא רק הצעד הראשון במאבק שלנו נגד הארגון. צה"ל אומר על כך שבמקרים מסוימים מאושר לבצע פעילות כזאת כדי להציג נקודות מבט שונות של החברה הישראלית בהקפדה על איזון. חברת בנייה מהדרום